מתחילים להתחיל. 14 על השעון הקטן. הנה תומפסון. סימון שקייל. שלו תומפסון מטעה. וכואב המסירה. של אולם בקיפה יפה מאוד, מאוד פגישה, סוגרת כל ירושלים, משחקת מסביב להגנה במסירות, אבל על כל אחד יש קפיצה, יש רוטציה טובה מאוד בתוך ההגנה. ירושלים לא מקבלת שום זריקה נקייה, ואף שחקן שלה לא שם את הכדור על... אפשר גם להשיג שלושה, למה לא? לטבעת, כנהוג לומר אצלנו, הוא לא היה פה. תן פה מקפיץ אחד יותר מדי. זה היה פשוט הורס, הורס קבוצות. הנה קוקיה נותן את זה על הרצפה, ופינקני מאבד עוד אחד, הוא בטוח שהיה לה פאול, גם גודס בטוח. הנה ניסיון להליופ, לא צריך להליופ, רדפורד, פאול. הייתה גרביטציה, יוגב תלנו את הכדור מעל הטבעת, רק מזה שהוא נחת הכדור נכנס. כן, עוד מעט יעלה לשחק ליונס, ירושלים, לראשונה הערב. הפצה אחת מיותרת. דנטמון קישור מאוד אסיסט לדנטמון, זה השלישי שלו הערב. עוד מעט בנבירה לתומפסון, ונכנס קריסמס, ואנחנו על 51. בהפרש של 15 נקודות לפחות, ועבור לא אומרים, אנחנו עושים צעד קדימה, שניים אחורה, וזה הזמן למלחמה על כל כדור, וכמובן להוציא את פוג'טר מפוקוס עם עוד לחץ. ובכן, הנה בינתיים, אותה נקודה כמעט, קריסמס מחטיא, עכשיו הולך לעוד אחת, והנה, הוא חובר את זה. מה, זה 50% נקרא, נכון? אחד בחוץ, אחד בפנים. שתיים בירושלים. והנה תומפסון מהבינה שלו, קולע את השלשה ומעלה את זה לחמש. ומן העבר השני, מגיע קריסמס, מחמם מאוד את הידית. קריסמס, כי גם אם יוגב ישמור עליו, זה ממש לא מפריע לקריסמס. מי שצריך לשמור עליו זה תומפסון, הנה. מנטלית, אומר לשחקנים, אנחנו במשחק, יש עוד מספיק זמן, מבקש הגנה מקו השלוש. אז בינתיים נקבל פה את הנטר שדוחף את קריסמס. הנטר בא בטענות ודודס אומר הוא הרים ידיים, אבל הוא לא רק הרים ידיים, הוא גם הרים רגליים, וברגע שהוא מתרומם השריקה תהיה נגדו. אם הנטר היה עומד שם היה פה תוקף נגד קריסמס, אבל מכיוון שהנטר באוויר קריסמס הולך לקו. שלושה נקודות לקריסמס. הזריקות הראשונות מקו העונשין הערב שתיהן טובות. קיון יורד והגובה עולה. ירושלים עכשיו עם קוקיה, הנטר ותומפסון, שלושה אנשים חזקים. והוא עכשיו קריסמס. תומפסון, ההחלטות של תומפסון יפהפיות ברבע הזה. 71, 64 דקה ו-11 לסיום הרבע השלישי. קריסמס לוקח שלושה על הפנים, יש לו אותה. משהו מחושב פה בסלים בעבולה, אני לא יודע, הראשים יותר גדולים מהרגיל. דקה האחרונה של הרבע. חנוכי עם הכדור, 5 נקודות בירושלים, המשחק עדיין פתוח לגמרי, הכדור של קריסמס. זה פשוט לא יאומן, זה פשוט להגיד לבן אדם, שמע, אני שם לך את זה על הפרצוף, והוא שם את זה על הפרצוף פעם שנייה ברציפות. לקראת פתיחת הרבע הרביעי, מיכל מביאה לנו את החדשות מהפעולה. זה לרבי אומר, שימו לב, הידית של ג'טר התעוררה, ואתם לא עושים שום דבר נגד זה, רק לקלוע זה לא מספיק, איפה ההגנה שלכם? הנה התקפה שלהם. ג'טר כבר עומד עם 4 נקודות. יופי, זה כדור. זה הוסל. יכול להיכנס אליו כי הוא לא יכול לעשות פעולה, וזה פאול. לא, זו זריקה פראית, צד של נעימי. מצד שני, קריסמס, עבירה, הכדור בחוץ.
סל חופשי. זאת צריכה להיות האופציה הראשונה שלו, לא להיכנס כדי לסחוק. עוד אחת. זהו קריסמס על ג'טר עכשיו, גבוה עליו בראש. עולה לג'אמפ הזה, שניים עליו, לקבל ברנדוויין. תן הכדור הזה לכהן. אתה מגיע, אתה... משחק של 7 נקודות, ג'טר עם הכדור. הוא חוזר לידיים של דטמון, הולך את קריסמס לטיול קטן. וגודס רוצה פרקמן כדי לשאול את החבר שלו. Guys, what's going on? 5 עבירות לפולה, 4 עבירות לירושלים. ג'קס מקבל מסירה יפה מאוד עכשיו. הולכים מהר מהר, הכדור של קריסמס. הולך עם זה פנימה, נעצר אצל הנטר בפאול. לשרון ססון, אבל הוא מאפל אותו, מסירה לא טובה. זה הכדור של הפולה, מרחק שלשה אחת. זה יביא אותנו לשוויון אם זה נכנס. הנה הזריקה, זה לא נכנס. אבל פאר. הייתה עבירה. ג'טר שם את זה בשתיים. אין שוער בשם. 22 שניות, ירושלים ביתרון של 2. 2 לשוויון, 3 כדי לנצח, וזה יכול להיות 3 עם סל ועבירה. על קריסמס, 15 שניות וחצי לסיום המשחק.